שנכנס אדם, מי שיצא ישר חטף. עכשיו הם מריחים את הגלדיולות מלמטה. ובתשרי נתן ובחשבן כבר לא נשאר. חילקו את הבקלאווה, חילקו ולא שמעת. למות בחורף לב, למות כמו אח של רוברט קראמב, את זה אני רוצה, את זה אני רוצה. אדם קרוב כשהם לקחו אותו, שינתה ערוץ שלא לחשוב. ישבה לצד הכביש על שפת התעלה, פתאום חתכו קולות בתוך השקט שעלה מהרחוב. רצון הרוב הוא שהמיעוט יקריא לנו תל.